שלום לכולם וברוכים הבאים לפרויקט גמר של המכללה למינהל אנדרואיד אפסקן. שמי גיא בן שחר, כאן עם גל סוסין, אלעד דוקר וולדו גרנוביץ', ביחד עם המנחה שלנו אליאב מנשה ובשיתוף עם חברת אפסק. ובדקות הקרובות אנו נסביר לכם על הפרויקט שלנו. ישנם מיליוני אנשים בעלי סמארטפונים המורידים מיליוני אפליקציות בכל יום. במהלך השנים האחרונות ישנה עלייה בפופולריות של פלטפורמת אנדרואיד בסמארטפון. עלייה זו הופכת את אנדרואיד למטרת תקיפה העיקרית בתחום המובייל מרקט. הסמארטפונים הפכו להיות כלי האחסון האישי של כל אדם ואדם, ולכן נובע הצורך לתת למשתמשי אנדרואיד הרגשת ביטחון כאשר מורידים ומשתמשים באפליקציות האנדרואיד. מטרת הפרויקט שלנו מתחלקת לשתי מטרות עיקריות. אחד, ממבט המשתמשים, להבטיח שימוש בטוח באפליקציות האנדרואיד ללא חשש ממלוור. 2. ממבט המתכנת, להבטיח שמפתחי האנדרואיד יספקו מוצר בטוח ללא נקודות חדירה במערכת ההפעלה של האנדרואיד. עכשיו נציג את התקדמותנו בפרויקט. תחילה, התחלנו לחקור בנוגע לפגיעות וחדירות של פלטפורמת האנדרואיד. במהלך מחקרנו מצאנו כי הגורם המרכזי לפגיעות באנדרואיד נובע מהיותו קוד פתוח. אג'נדה זו מאפשרת לגישה ושינוי בהרשאות האפליקציה ואפילו הטלפון עצמו. תהליך בניית הפרויקט שביצענו עד כה מורכב מהשלבים הבאים. ראשית, לקיחת קובץ אפליקציית אנדרואיד, APK, והפיכתו לפרויקט אנדרואיד, פרויקט ג'אווה. השלב השני הוא ביצוע סריקה סטטית של הפרויקט והוצאת לו כאוטפוט. שלב זה נעשה בעזרת טול שפותח על ידי אנדרואיד דיבלופר הנקרא לינט. לאחר מכן אנו מבצעים מיפוי הרשאות בקובץ האנדרואיד מניפסט על פי סוגי הרשאות שחקרנו. מיפוי זה נשמר בדאטאבייס וכך נוכל לשלוף את הנתונים במהלך סריקות נוספות. בואו נראה דגימה ממה שנעשה עד כה. את הפרויקט אנו כותבים בשפת ג'אווה ובסביבת אקליפס. פה ניתן לראות את תהליך המרת קובץ APK לפרויקט ג'אווה על ידי Open Source Tool הנקרא JADX. הטול מקבל כפרמטר APK, אפליקציית אנדרואיד שניתן להוריד מגוגל פליי, וממיר את הקובץ לפרויקט. בפרויקט עצמו ניתן לראות את קובץ האנדרואיד מניפסט ותיקיות נוספות של קוד ג'אווה. את קובץ המניפסט אנו ממפים וסורקים את ההרשאות שכתובות בו. כל הרשאה מיוצגת כמחלקה. בתוכנית הזאת המניפסט מתקבל כפרמטר ומתבצע עליו פרסור, וכך בעצם מתבצע החלוקה למחלקות השונות. במקביל למיפוי המניפסט אנו מבצעים סריקה סטטית לפרויקט עצמו על ידי הטול שנקרא לינט. נכניס לו כאינפוט את תיקיית הפרויקט ונייצא כקובץ HTML. הכינותי מראש, נעתיק את שורת הפקודה ונריץ. כעת מתבצעת הסריקה. לאחר שסיים ניכנס לתיקיית האוטפוט ונראה דוח מוכן בשם הפרויקט אותו סרקנו. ניתן לראות את השגיאות והאזהרות שנעשו מכתיבת הפרויקט. בהמשך הפרויקט נבצע סריקה דינמית הבודקת בזמן הרצת האפליקציה פעילויות שהאפליקציה מבצעת. בנוסף, נבדוק כתובות ופעילות תקשורת של האפליקציה בזמן ריצה. מקווים שנהנתם.